הכנה לשינה. הרבש, מאמר 5, 1991. מהו המעשים טובים של צדיקים? הם התולדות בעבודה. אנו מבקשים שהשם ייתן לנו את הכוח, שאנו נוכל לעשות את כל מעשינו בשבילך, היינו לתועלת השם. אם לא, היינו אם אין אתה תעזור לנו, אז יהיו כל מעשינו רק לתועלת עצמנו. וזהו הפירוש, אם לא, כלומר, שאם אין תעזור לנו, תהיו כל מעשינו רק למעננו, לתועלת עצמנו, כי אין לנו כוח התגברות על הרצון לקבל שלנו. לכן, תעזור לנו שנוכל לעבוד בשבילך. לכן, אתה מוכרח לעזור לנו. וזה נקרא עשה למענך. היינו שתעשה עשייה זו, שתיתן לנו את הכוח שרצון להשפיע. אחרת, היינו אם לא, אנחנו עבודים. זאת אומרת, שאנחנו נשאר ברצון לקבל לתועלת עצמנו.